שלום לכם, האם המוח שלנו שומר זיכרון של מחלות? על השאלה הזאת נדבר עם האורחת שלנו במסגרת הרעיון היומי של שיתוף הפעולה בין הדשה המקומית לאתר חיפו. שלום לתמר קורן, היי. סטודנטית לרפואה בטכניון ודוקטורנטית למדעי המוח בטכניון. שלום. היי, שלום. אז השאלה שאני שואל, האם המוח שלנו שומר את הזיכרון של מחלות? תכף נבין מה המשמעות, אבל כן או לא. אז קודם כל כן, בעצם זה המחקר שעשינו במעבדה פה בטכניון, שאני עושה בו את הדוקטורט. זה המעבדה של פרופסור אסי רולס, ומה שאנחנו רצינו לראות זה האם באמת המוח יכול לקודד מידע שקשור למחלות, למערכת החיסון, והאם הוא יכול גם להפעיל אותה מחדש. אוקיי, אז הרבה מדברים על גוף ונפש, וזה אולי בליבת העניין שלנו, אבל בוא תסביר לנו איך זה עובד. זאת אומרת, אם אני חולה במחלה כלשהי, חלילה, מה זה עושה במוח שלי? אז יכול להיות שהמוח שלך באזור מסוים שם במוח, בעצם קולט איזשהו מידע ממערכת החיסון, שהייתה פה איזושהי חוויה של מחלה, של זיהום כלשהו. כל מחלה? אז שאלה טובה, אנחנו ספציפית במחקר בדקנו מחלת מעי, קוליטיס, ובדקנו גם פריטוניטיס, שזה מחלה של קרום הבטן, וראינו שבאמת יש קידוד של מידע של הדלקת במוח, ולאחר החלמה, ברגע שהפעלנו את אותם עצבים שפעלו במהלך הדלקת, הצלחנו בעצם להפעיל מחדש או לשחזר את המחלה. אוקיי, זאת אומרת, המוח בעצם עשה איתחול וזכר את המחלה. כן, בדיוק. ואת זה בדקתי ממחברים, במשפט, נכון, איך כן. זה עובד? אז בעצם זה עכברים מיוחדים שמאפשרים לנו לשלוט בעצבים מסוימים. בעצם אנחנו יכולים לסמן עצבים שפועלים בזמן מסוים, אז סימנו אותם במהלך דלקת, במעי. ואחר שהם החלימו מהדלקת, בעצם יכולנו גם להפעיל את אותם עצבים מחדש. וכך הראינו שיש פה איזשהו זיכרון שאנחנו יכולים להפעיל על ידי פעילות עצבית. ובואו נכניס עכשיו לסיפור את המונח פסיכוסומטי. זאת אומרת, הרבה אנשים חושבים שאולי יש קשר פסיכוסומטי בין המחלה ומקורה, והנה המחקר הזה עלול באמת, עשוי לשפוך אור על הדבר הזה. נכון מאוד, זהו. אז מה שיפה זה שבאמת עד כה, כשדיברנו על מחלות פסיכוסומטיות, זה הכל בראש כביכול והכל מאוד פסיכולוגי, אבל פה זה ממש להראות, הראינו בעצם מנגנון פיזיולוגי שיכול להסביר תופעות פסיכוסומטיות. אם נדמה את זה למחשב, זאת אומרת, הלכתם לליבה, למעבד, ובעצם ראיתם שהמוח מאבד את הנתונים, עושה ריסטארט, והוא בעצם יוצר את המחלה המחודשת, הלא היא המחלה הפסיכוסומטית. כן, יכול להיות שממש באותם אנשים שחווים איזשהם תופעות דלקתיות בעקבות איזשהו אירועי סטרס, יכול להיות שיש שם איזושהי פעילות נוירונלית שיכולה להסביר את המצב שלהם, שבעצם מסביר למה אין פתוגן ש גורם למחלה. למה עלול, עשוי, סליחה, למה עשוי, אני פשוט עם מחלות, אז זה עלול כל הזמן, אבל למה עשוי המחקר הזה לתרום, אם תתקדמו בו? אז גם במחקר הראינו שבעצם דיכוי של אותו אזור שהראה הפעלה ביתר של דלקת, הדיכוי של אותו אזור במוח יכול לשכך את הדלקת. ולמנוע את התפרצות מחודשת של המחלה. בדיוק, אז בעצם במחקרי המשך היינו רוצים לראות אם בבני אדם שחולים במחלות עם תופעות פסיכוסומטיות, האם אנחנו יכולים לשכך על ידי עיכוב של אזורים ספציפיים במוח. כן. ואת יש לך כישורים מרובים, את גם ניגנת על כינור בעבר. נכון, כן, האמת שזה רוב שנותיי באמת ניגנתי על כינור, עשיתי תואר באקדמיה למוזיקה בתל אביב. אז איך הגעת מהכינור ללימודי המוח? שאלה מצוינת. אז בעצם עד כמה שנהניתי מהמוזיקה, תמיד עניין אותי בעצם באמת אותו קשר בין גוף ונפש ואיך זה משפיע על מחלות. אז החלטתי ללכת במסלול הזה של המחקר ושל הרפואה. כן, ואת לא חיפאית במקור, הגעת פה בלימודים, איך את מוצאת את חיפה כסטודנטית? האמת שאני נהנית, אני רואה אותה גם בגלל שאני פה כבר הרבה שנים, כמעט 8 שנים, אז אני ממש רואה אותה גם מתפתחת עם הזמן, אני ממש... טוב, בלימודי רפואה יש זמן, אז תהיה פה עוד כמה שנים לפחות. לגמרי. ואנחנו בטח נערך אותך בהמשך, שיהיה לך בהצלחה במחקר, תודה רבה לך, תמר קורן. תודה רבה. אנחנו סיימנו ונהיה פה שוב מחר במסגרת שיתוף הפעולה בין הדרשה המקומית לאתר חיפו. להתראות.